שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו בתוכנית נוספת של מגזין העולם היהודי. הפעם אנחנו עדיין בנושא מיוחד וחשוב שמלווה אותנו בתקופה האחרונה. אנחנו נמצאים בעוד שבועיים, נגיע לימי בין המצרים, הימים שבין יוזיים בתמוז לתשעה באב, ימים שהם ימים של גאולה, ימים של ציפייה לגאולה, ימים של זכר לחורבן בית המקדש. אבל אנחנו בתקופה הזאת, תקופת קיבוץ הגלויות הגדולה של עם ישראל, גם חווים את סממני הגאולה. אחד מסמני הגאולה הם כמובן זה קיבוץ הגלויות והעלייה לארץ. אנחנו עדים לכך שבתקופה האחרונה, ממש בשבועות האחרונים, אולי בחודשים האחרונים, יש יותר ויותר כמיהה ורצון אצל יהודים לעלייה ארצה. הסיבה לכך אולי היא בעתיו של משבר הקורונה, אותו אנחנו עדיין עוברים וחווים, אבל עם זאת אנחנו יכולים לומר שעם ישראל מרגיש משהו בפנים שאומר לו קומו ונעלה ארצה. אנחנו הפעם נקדיש את התוכנית שלנו לסממני הגאולה ובפרט לעלייה לארץ עם האנשים שיהיו איתנו ויספרו לנו איך, מה קורה עכשיו, איך זה עובד, מאיפה בא הרצון הזה, וגם סיפורים אישיים וגם קצת על הארגונים שעוסקים בעלייה לארץ ישראל בימים האלו. רוצים לומר שלום קודם כל לזאב, זאב גרישינסקי, שלום לך. שלום, שלום. שלום וברכה, אתה סמנכ"ל ארגון נפש בנפש. נכון מאוד. ארגון שעוסק בעלייה וקליטה של יהודים בארץ ישראל. של יהודי צפון אמריקה. צפון אמריקה ואנגליה. נכון. ואנחנו רוצים לומר לך, יהודית אנקלביץ', גם שלום. שבוע טוב. ותודה שבאת לאולפן שלנו. מיד נשמע קצת על הסיפור שלכם, אבל קודם כל נתחיל איתך, זאב, ואולי קצת תספר לנו על ארגון נפש בנפש בימים האלו. אנחנו מכירים את ארגון נפש בנפש כבר מספר לא מבוטל של שנים, פועל בעלייה, בקליטת יהודים, אבל מה קורה אצלכם ממש בימים האלה, בכל התחום הזה? אז ניתן אולי רקע של נתונים, וזה ייתן לנו ככה אולי איזושהי הקדמה לסיפורים האחרים. אנחנו באמת, כמו שאמרת, מאז משבר הקורונה, פרוץ משבר הקורונה, חווים גל התעניינות מאוד מאוד גדול. התחלנו את חודש מרץ, שאז נכנסנו לאיזשהו סגר קטן פה בארץ, ואז זה התחיל לקרות גם בצפון אמריקה. ובחודש מרץ באמת ראינו מספרים מאוד דומים למספרים שראינו שנה שעברה, מבחינת תיקי עלייה שנפתחו, מבחינת רישום, מבחינת טלפונים שקיבלנו למוקד הטלפוני שלנו. באפריל כבר ראינו הגידול של 50%. ואמרנו ושמחנו וראינו שיש איזושהי התעוררות. במאי כבר ראינו הכפלה של המספרים וגידול מאוד משמעותי בפניות הטלפוניות אלינו. ביוני, שאנחנו בסוף יוני עכשיו, אנחנו כבר יכולים לראות על שילוש של המספרים. זאת אומרת, אנחנו רואים פי 3 פתיחת תיקי עלייה, פי 3 רישום לעלייה, ואנחנו רואים באמת התעוררות מאוד מאוד גדולה בכל רחבי צפון אמריקה, לא רק במדינות שאנחנו כולנו רגילים להן, בהתעניינות ובביקוש. יותר מזה, המספרים גם מלמדים שלא רק שיש יותר פניות, אלא שגודל המשפחה עולה. וברגע שאנחנו רואים את מספר הנפשות פר בית אב גדל, ואת הגיל הממוצע בסך הכל יורד, זה אומר שאנחנו מבינים שיש יותר ויותר משפחות עם ילדים שהחליטו עכשיו שזה הזמן לעלות לארץ. לאחרונה, או בשנים האחרונות, אנחנו חווים יותר צעירים שעולים, יותר גמלאים שעולים, אבל עכשיו, השנה, ההתעוררות הזאת בעצם מביאה משפחות עם ילדים להחליט שעכשיו הם רוצים להיות בארץ. ועכשיו אנחנו עובדים מאוד קשה כדי שזה יקרה עוד הקיץ הקרוב, כדי שהם יגיעו לתחילת הלימודים. אתה מדבר על הרבה תיקי עלייה או כוונה לעלייה. עדיין אין עלייה בפועל, לפחות לא עלייה מסיבית. אין עלייה מסיבית כי היום עדיין הבעיות הטכניות שכל העולם שרוי בו, הבעיות הטכניות האלה הם עדיין מהווים חסמים לעלייה טכנית כלומר, לישראל. כלומר, בעצם צריך לארוז את כל המטלטלים, צריך להביא הרבה מאוד מסמכים, צריך לארץ. משרדים סגורים, יש בירוקרטיה, הדברים האלה קורים ולוקח להם זמן להיפתח. צריך לזכור שארצות הברית, או לפחות מדינות ניו יורק, שזה מלמד על פחות או יותר 60-65% מהעולים שלנו, ניו יורק וניו ג'רזי, עדיין נמצאות באיזשהו סגר, ורק עכשיו לאט לאט מתחילות להיפתח, ויש חשש מאוד גדול מהגל השני, כך שזה מעכב, יש הרבה מאוד שלבים שאתה צריך לעבור כדי לקבל בסוף את ההשראה הנכספת הזאת, וזה לוקח זמן. צריך לזכור שגם הטיסות לארץ הן מאוד מאוד מגבלות. השמיים לא פתוחים כמו שרצינו,
וזה קצת מעכב את הסיפור. לכן אנחנו כל הזמן מדברים על התעניינות, התעניינות והתעניינות. אנחנו עכשיו החובה מוטלת על כולנו, כל מי שעסוק בעולם העלייה, להפוך את ההתעניינות הזאת לעלייה בפועל. ושם אנחנו נמצאים. אבל מבחינת הגל הזה של ההתעניינות, זה דברים שהם היסטוריים. מעולם לא ראו דברים כאלה, ויש לזה כל מיני הסברים שאפשר בהחלט. להרחיב עליהם. אתה יכול לומר לנו, להפיין לנו קצת את העולים במישורים נוספים, כלומר, איזה עיסוקים יש להם, גודל המשפחות אולי, כמו שהתחלת לדבר עליו, הרצון שלהם מבחינת מגורים בארץ ישראל, לאיפה הם רוצים להגיע? כן, אז אנחנו באמת, כמו שאמרתי, רואים גידול מ-1.5 פחות יותר נפשות פר בית אב שפנה אלינו בשנה שעברה, ב-2019, לקצת יותר מ-2, שזה די דרמטי בהיבט הזה, וגם הגיל הממוצע, כמו שאמרתי, הגיל הממוצע הוא יורד, זאת אומרת, יש יותר ויותר ילדים, משפחות עם ילדים, שבאמת רוצים להיכנס לעולם הזה של העלייה. מבחינת עיסוקים, מדובר על מקצועות חופשיים. נורא מעניין לראות שמאז הראשון לאפריל 2020 ועד היום, למעלה מ-50 רופאים פנו אלינו ואמרו, אנחנו רוצים לעלות לישראל. וכמובן, מקצועות חופשיים של עורכי דין ואנשים שעוסקים בחינוך, אבל דווקא הפן הרפואי הזה, הוא תפס לנו את העין ואמרנו, וואו, יש פה אולי גם איזשהו יכולת גם לתת מענה לאיזשהו צורך לאומי היום, של גידול הכוח הרפואי בו בישראל, וגם פה אנחנו מתמקדים. מבחינת ההגעה לישראל, אנחנו יודעים שהעולים מתמקדים באזורים של ירושלים, בית שמש, מודיעין, תל אביב, נתניה וחיפה, זה פחות או יותר הציר שעליו הם יושבים. וזה לא משתנה דרמטית, מה שמשתנה זה הנפח. אנחנו בהמשך עוד נדבר על המאפיינים החשובים של העלייה הצפויה הזו, כפי שאתם חווים אותה בנפש בנפש. צריך לומר שלצד המקומות שאתם עוסקים בהם, צפון אמריקה ואנגליה, יש מקומות נוספים והתעניינות נוספת מצד מדינות נוספות. ואנחנו יודעים את זה גם מהשיתוף פעולה שלנו עם הסוכנות היהודית ועם משרד הקליטה. אנחנו יודעים שיש התעניינות מאוד גדולה גם מכל העולם. אנחנו יודעים שמצרפת יש התעניינות מאוד גדולה, מדרום אמריקה, במקומות שבהם הקורונה גם פגעה בצורה יותר חריפה, יש התעניינות יותר גדולה להגיע לישראל. בהחלט, יפה מאוד. תודה רבה לך בשלב הזה, זאב גרשנסקי. תודה רבה. ושלום, שלום לך, יהודית ינקלביץ' שוב. שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך. אנחנו אלייך עוברים בנימה אישית יותר. את בעצם היית שליחת עלייה, אפשר לקרוא לזה כך. אדם שלפחות מרגיש את עצמו כמי שראוי וצריך לפעול למען עלייה לארץ ישראל. עשית את זה ברוסיה? נכון. כמה שנים? למעלה מ-10 שנים. למעלה מ-10 שנים? כן. ואת מדברת על תקופות אחרות, על זמנים אחרים, זמנים שבהם תמיד אפשר לומר שעם ישראל התעורר לעלייה בעתיים של צרות. נכון. אין מה לעשות, זה טבעו של עולם. אבל זה גם חלק מהתוכנית האלוקית כנראה. אותה תקופה, תקופה שבה בעצם גם בחבר העמים לשעבר יש הרבה התחבטויות של יהודים לגבי עלייה. בואי נחזור אחורה. ספרי לנו מה היה שם, עוד מעט נגיע גם לארץ. אני בעצם מתחילה את הסיפור שלי בשנת 1978. אז גיליתי לראשונה שאני יהודיה. לא ידעתי תמיד, זה סיפור בפני עצמו, איך שגיליתי שאני יהודיה. גיליתי ומאז בעצם הצטרפתי לבית ספר מחתרתי, יהודי, כי באותם שנים אסור היה שיהיה קיים בית ספר ממש. אז בעצם למדנו במחתרת ולמדתי עברית שם. ואז באותם שנים מי שעלה לארץ זאת הייתה עלייה אידיאולוגית לחלוטין. התקופה שעליה אני מדברת כרגע מכונה תקופת מסך הברזל. מסך הברזל זו תקופה שבה אסור היה ללמוד עברית, אסור היה לשמור תורה, מצוות, אסור היה בכלל כל דבר שקשור למדינת ישראל, לארץ ישראל. זה דברים שהיו נחשבים לפעילות אנטי-סובייטית. ולמעשה, כל מי שעלה באותה תקופה, היו אנשים לא רבים. אני לא מבינה עד עצם היום הזה, זה סוג של נס שאנחנו קיבלנו אישור לעלות באותם שנים. אני עליתי לארץ ב-1981, היינו לבד במטוס, לא היה אנשים בטיסה ביחד איתנו, היינו למעשה לבד, אבא שלי, אמא שלי ואני.
והעלייה אז הייתה אידיאולוגית לחלוטין. רצינו לעלות לארץ כי אנחנו יהודים, כי זה המקום שלנו, כי זה מה שלימדו אותנו בבית ספר המחתרתי. וכעבור 10 שנים, ב-1991, אז בעצם נפתח מסך הברזל, מה שנקרא. אז הייתה הפריסטרויקה, שבעצם אפשרה לגלים הגדולים שעלו לאחר מכן בעליות הגדולות שאנחנו מכירים אותם. גם אלה היו תחילתם של עליות אידיאולוגיות. אז נולד הפרויקט גם שנקרא נעלה, שזה נוער עולה לפני הורים. פעם קראו לו נוער עולה ללא הורים. ואז החליפו ואמרו שבעקבות הילדים באים הרבה אנשים. וזה באמת מה שקרה. וזה מה שקרה. ובעצם אני ב-1991 חזרתי לראשונה לשם. והרגשתי צורך מאוד מאוד גדול לעסוק בנושא הזה. קודם כל זאת הייתה חוויה אדירה לחזור למקום שבו אני למדתי במחתרת, במקום שבו אסור היה ללמוד את כל הדברים האלה, וחזרתי כשליחת עלייה לעבוד עם הנוער ועם הצעירים בשביל לעודד אותם לעלות לארץ. חוויה אדירה. כן. וב-1991 התחלתי, ובעצם החיים הובילו אותי, וזה התגלגל להרבה מאוד שליחויות, בהרבה מאוד מדינות של חבר העמים, שאז בעצם מברית המועצות זה הפך לחבר מדינות עצמאיות. ועבדתי גם במוסקבה, גם באוקראינה, בקייב, נסעתי גם לסיביר. אבל לפני שהתמודדת עם מה שקורה שם וחזרת לשם כדי להביא עוד יהודים, התמודדת גם בעצם עם עלייה פרטית שלך. נכון. והיית צריכה לחוות פה את הקשיים של עולה חדש בארץ ישראל. נכון, את זוכרת הכל. כן? זוכרת את הירידה מהמטוס, זוכרת את הפחית קולה שנתנו לי מתנה בשדה התעופה. זה לא היה פשוט. ממש הרגעים הראשונים ככה של הכניסה לארץ ישראל. ממש, אני זוכרת שנתנו לנו מונית לנסוע למרכז הקליטה בירושלים, והמונית התקלקלה בדרך, ואני זוכרת שירדנו מהמונית לחכות לרכב חלופי, ואבא שלי ואמא שלי הסתכלו על השמיים, אמרו, תראי כמה כוכבים, איזה מקום מדהים. והאמת היא שזה באמת היה מדהים בחוויה הראשונית, אבל אחר כך באו קשיים. כי היה לי מבטא מאוד כבד, ולעגו לי. מדינת ישראל לא הייתה ערוכה לעלייה, לא ידעו מה זה, מכיוון שלא הייתה עלייה. כמו שאמרתי, היה מסך הברזל, אז כמעט ולא היו עולים. אז היינו סוג של אבאמים, אנשים מאוד מאוד מוזרים. הייתי עם שתי קוקיות, עם קומפונים גדולים כאלה, ועם מפטר מיסים מאוד מאוד כבד, עם הרבה טעותות. כנראה שזה מאוד הפריע לך, אז הצלחת למחוק אותו ככה לגמרי. עשיתי הכל. עבדתי על זה מאוד מאוד קשה, עד שקיבלתי את המחמאה הראשונה כעבור בערך 9 חודשים, שלא כל כך שומעים, והייתי מאושרת, כי ממש ממש התביישתי, והייתה... היה הרבה לעג. הילדים לעגו למבטא, למראה. הייתי עם חצאית מיני, עם כפלים וגרביים וסנדלים. ילדה רוסייה עם הרבה תעותות בעברית. ואת, בוא נאמר ככה, לא רק חווית את מה שחווית, אלא גם בעצם ייצרת מופע משלך עם הילדים. עם הילדים שלי. עם הילדים שלך. נכון. כשמתאר את קשיי הקליטה ואת ההגעה לארץ ישראל עם כל מה שכרוך בה. בוא נצפה בקטע קצר מהמופע הזה. בשמחה. אני רוצה לתאר לכם את הביקור הראשון שלי במשפחה המארחת שלי. אז קודם כל, קורא לכם לישראלים, שוב, לא להיפגע, כן? אבל ברגע שאתם מזהים עולה חדש, נלחץ לכם כפתור של לדבר לאט ובקול רם. שלום! ברוכה הבאה לישראל! תודה רבה, תודה רבה, אני לא חירשת. אז ככה פתחה את הדלת הגברת שאירחה אותנו, וככה היא קיבלה אותי. אז אני אמרתי תודה רבה, ונכנסתי. ואז היא אומרת את המשפט הבא שאתם הישראלים מאוד אוהבים להגיד. תרגיש, עדיין בצעקות, תרגישי כמו בבית. ואני חיפשתי משהו שיזכיר לי בבית הזה שנכנסתי אליו, משהו כמו בבית שלי. ומה לעשות? זה היה קצת שונה. קודם כל הצבע של הגברת. לא להיפגע, כן? אבל היא הייתה בצבע חום. עוד מעט תבינו איזה חום זה היה. והגברת הזאת שואלת אותי שאלה הבאה. עדיין בצעקות. תרצי לשתות משהו? אז אני אומרת, כן, אני רוצה. מה לדעתכם ביקשתי לשתות? ידעתי שיהיו סטריאוטיפים של וודקה. לא!
נכון, אנחנו רוסים מוכבים וודקה, ולא 24-7. נכון, אני ביקשתי משהו אחר לשתות. אני ביקשתי כוס תה. כי אנחנו רוסים אוהבים כוס תה. אז היא שאלה אותי, את לא מרגישה טוב? כי אתם הישראלים חושבים שכששותים תה, לא מרגישים טוב. אני הרגשתי מצוין. אני פשוט אהבתי תה. השוק הבא שלי היה, זה כמות הילדים שישבו מסביב לשולחן. אני ספרתי 6. וכל הילדים פנו לשני המבוגרים שהיו בחדר בתור אבא ואימא. אז אני שאלתי, כל זה שלכם? הם אמרו לי כן, ויש לנו גם בן בצבא ובת בשירות לאומי. אמרתי, מה זה? אתם יודעים, אנחנו רוסים. 1.5-2 זה מספיק. אנחנו התיישבנו ליד שולחן, והגברת ממש התעקשה שאני אוכל משהו, ואני חיפשתי משהו על השולחן שאני יכולה להתחבר אליו. השוק הבא שלי היה לא להיפגע, כן? אבל על השולחן עמדה צלחת, שימו לב, עם בוץ לבן, וכל מי שישב מסביב לשולחן, כל 6 ילדים האלה, לקחו חתיכת לחם והכניסו לצלחת המרכזית. אתם יודעים על מה מדובר, נכון? חומוס יפה מאוד, רבותיי. אני לא ידעתי. בעיניים שלי זה היה בוץ לבן. והגברת התעקשה, צריך לאכול, צריך לאכול. אז אני אמרתי, טוב, בסדר. ואז ראיתי בקצה השני של שולחן צלוחית קטנה עם משהו שהיה נראה לי כמו ריבה. שאלתי, מה זה? אמרו לי, סחוג, יפה מאוד. אני לא ידעתי מה זה. אז הם אמרו לי, זה סחוג. אז אני אמרתי, את זה אני רוצה. ואז, אם אתם לא יודעים, אנחנו הרוסים אוהבים עם הכוס תה שלנו פרוסת לחם עם ריבה. אז לקחתי ומרחתי. ואתם יכולים לתאר לעצמכם מה קרה. אני עד היום בוכה כשאני נזכרת בביס הזה. והמשפחה הנחמדה ישבה וצחקה כמו שאתם צוחקים עכשיו. לזה אני קוראת ברוכה הבאה לישראל. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום. אז אני רוצה לספר לכם את הסיפור שלי. אבל לפני זה אני צריכה לעשות סוויץ' קטן בראש ולהגיד לכם את הדבר הבא. ערב טוב גולה, קוראים לי יהודית, יהודית ינקלוביץ', ואני מדברת טיפה שונה. ואני רוצה להסביר למה מקודם דיברתי ככה למי שלא קלט, ועכשיו אני מדברת אחרת. וההסבר הוא נורא פשוט. כל הסיפור אגב, סיפור אמיתי. אחד לאחד, כך זה קרה עם המשפחה המאמצת, המארחת, הכל היה כך, אבל המבטא היה ההוא, דיברתי אז כך כשעליתי לארץ. והסיפור היה סיפור נורא פשוט. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל המבטא הישראלי באוזניים הרוסיות הוא דפקט. ילד רוסי שמתחיל לדבר רר, דחוף שהולכים אותו לקלינאי תקשורת שידבר רר, כמו שצריך. אז כשאנחנו עלינו לארץ, במקרה, אמא שלי היא קלינאית תקשורת. וכשהיא שמעה את עמך ישראל מדברים, היא הייתה בטוחה שהיא מסודרת כלכלית לכל החיים. תתקן את כולכם. יהודית ינקלביץ', זה ממש מופע סטנדאפ. כן, האמת היא שבאמת זה סוג של פתיח כזה, שאני באמת מכניסה לעניינים כדי שאנשים ייכנסו לעניינים, כי הרבה פעמים בעקבות המבטא אנשים לא כל כך מתחברים לרוסיות ואומרים, אוקיי, למדת את כל זה, אז אני אומרת, הנה, זאת אני. כן. כך התחלתי. וזה מן הסתם אולי בזעיר אנפין, ואולי במטאפורה, מה שעובר על כל עולה חדש, גם אם הוא מגיע זאב ממדינות חבר העמים, וגם אם הוא מגיע ממדינות צפון אמריקה ואנגליה, שאולי מדינות שבהן הגלובליזציה יותר נרחבת ומוכרת, עדיין יש פה קשיים. יש פה קשיים, אני רוצה להתחבר למשהו שיהודית אמרה בהתחלה. היינו עלייה אידיאולוגית.
העלייה מצפון אמריקה היום היא עלייה אידיאולוגית, ופה אני מאוד מאוד מתחבר לסיפור הזה. זאת מה שאנחנו קוראים לו עלייה מבחירה. אנשים שיכולים גם להישאר שם וגם לבחור מקומות אחרים, אבל הם בוחרים לבוא לפה. ברגע שאתה בוחר לבוא לפה, אני חושב שכבר יש לך כלים אחרים להתמודד עם קשיי הקליטה. זה לא אומר שאין קשיי קליטה, זה לא אומר שאין פערי תרבות. ואנחנו רואים את זה יום ביומו עם אנשים שמגיעים באמת לקהילות שלהם ומוציאים את אותם פערים. ואנחנו מנסים לגשר על הפערים האלה. זה גם ברמה התעסוקתית, זה גם ברמה החברתית. הם צריכים להרגיש חלק מהקהילה, הם צריכים להרגיש שהקהילה מחבקת אותם ומבינה אותם, והם צריכים שיתייחסו אליהם בצורה שבה יתייחסו אליהם גם בארץ המוצא. הדברים האלה לא משתנים. אבל העובדה שאתה מגיע מבחירה, העובדה שאתה בחרת להיות פה, כנראה נותנת לך גם את הדרייב להצליח ולהישאר פה. ואם אתה בונה גם טרום עלייה, כמו שאנחנו עושים בליווי המאוד מאוד צמוד אליהן שאנחנו נותנים לעולים, ומכינים אותם לקראת העלייה לכל אורך הדרך, וגם מלווים אותם גם בטיסה וגם אחר כך עם ההגעה, בתעסוקה, בבירוקרטיה, בהשתלבות חברתית, בסוף מה שאתה רואה זה מה שאנחנו רואים, 90% השתלבות בארץ. וזה מה שאנחנו מחפשים שיקרה. זה בסופו של דבר מה שמדבר. בהחלט. ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לעוד עולה חדשה, מרב קרול באמצעות הזום. שלום לך. שלום, שלום, מה שלומכם? שלום וברכה. עולה חדשה טריה, אפשר לומר כך, נכון? אני יכולה להגיד שאני תושב חוזר, אני לא עולה חדשה, אני ישראלית. תושב חוזר טרי. תושבת חוזרת טריה, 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 עוד בבידוד אפילו. לפני 10 ימים הגעתם חזרה מפרו לארץ ישראל, החלטתם, כמו שאת אומרת, לחזור ארצה, וזה גם תופעה שאנחנו רואים אותה עכשיו יותר ויותר, את הרצון לחזור חזרה לארץ ישראל. יש מחיר כמובן של מסכות ובידוד ונסיעה במטוס לא קלה ולא פשוטה, עם כל מיני הגבלות, אבל אתם הייתם מוכנים לשלם את המחיר ולהגיע ארצה כמה שיותר מהר. נו, אז איך זה לחזור לארץ ישראל? אוי, הרבה נחת, המון נחת. מהרגע שנחתנו, אנחנו באמת מרגישים בבית. היה לנו מאוד קשה בפרו להיות בשלושה חודשים האחרונים מאז הקורונה, להיות במדינה אחרת. זה לא קל, המון פחדים. יש לי 3 ילדים קטנים בבית, אז בני 9, 5, ו1.5. אז נורא רצינו לחזור, כי גם המצב בפרו לא מי יודע מה. אז היה לנו מאוד מאוד חשוב לחזור לישראל, והיינו מוכנים לעשות הכל בשביל זה. ומה שאתם בעצם צריכים זה לעלות על מטוס. היה קל, וכמובן לקחת את החפצים, אבל השאלה אם זה, כל התהליך הזה היה קל, כלומר, התאפשר בתקופה הזו? תראה, התהליך היה מאוד לא פשוט. היינו צריכים לעשות הכל בצורה מאוד זריזה ומהירה. את החפצים השארנו שם, רצינו רק לחזור. ההורים שלנו כמובן בארץ תמכו ועזרו, המשפחה עזרה, ויש לנו פה בית, ברוך השם, בכפר יונה. אז אנחנו הגענו ישר לבידוד פה. לקחנו מזוודות, ערכנו מזוודות ופשוט באנו. מבחינת הטיסה עצמה, זו יצאה טיסה הומניטרית, זה לא היה פשוט בכלל להוציא את הטיסה הזאת, כי כרגע השמיים סגורים בפרו, והגבולות סגורים, יש סגר צבאי שם, אין נוצא ואין נכנס. לקח כמעט חודשיים להוציא את הטיסה הזו. כמה שנים שהייתם בפרו? 5 שנים. והילדים, הם מצליחים ככה להסתגל למעבר, בכל זאת הם נולדו לתוך מציאות אחרת, מציאות של הגולה, עכשיו ארץ ישראל. נכון. איך הם מגיבים? הם בסדר. האמת היא שהגדולים שלי נולדו בארץ, הקטן שלי פחות זוכר את ישראל, כי כשהגענו לפרו זה הוא היה בן 9 חודשים, אבל הגדולה שלי מאוד זוכרת את ישראל, והיא תמיד, יש לה, היא מאוד מאוד ציונית, והיא מאוד שמחה לחזור. הם בכלל מאוד מאושרים. היה המון לחץ בפרו, אז אנחנו מאוד מאוד שמחים לחזור. הם גם הרגישו את הלחץ הזה מהצד שלנו, כי הם לא למדו והם לא יצאו מהבית, ובפרו אסור היה לצאת מהבית, היה סגר כללי, היה מותר רק לצאת לצורך העניין, רק לבתי מרקחת ולאוכל.
ולא מעבר לזה, אז הם לא יכלו לצאת, הם שלושה חודשים היו סגורים בבית. תגידי, מה קורה עם היהודים האחרים שנמצאים בפירו, הקהילה היהודית שם, מה את שומעת מהם? בגדול, הקהילה הפירואנית היהודית, זה מה שהם מכירים, מבחינתם פירו זו המדינה שלהם, הם פחות חוששים, לעומת יהודים ישראלים שגרים שם, שיש קצת יותר הבדל, חלקם לא יכלו לעזוב בגלל שיש להם נכסים וגם בגלל שיש להם שם עסקים, אז הם נאלצו להישאר. בחלקנו החלטנו שאנחנו עוזבים הכל ובאים. אז יש כאלה שנשארו עם המון המון ספקות ועם המון פחדים, אבל בחרו להישאר, ואנחנו החלטנו לחזור. אתם עומדים בקשר עם ה... קהילה, כלומר, הם שואלים אתכם איך זה היה להגיע לארץ? יותר הקהילה הישראלית, כן. עם הקהילה הפירואנית פחות, אבל עם הקהילה הישראלית, כן. יש לי קשר, אני מכירה כמעט, אנחנו מכירים אחד את השני, אנחנו מאוד מחוברים אחד לשני. זה בעצם מה שמייחד אותנו בפירו. מה שהיה לנו קל, לעבור את החגים ביחד, לפגוש חברים, אז איתם היינו יותר בקשר ועד היום. הם בסדר שם, עדיין המצב שם לא מי יודע מה מזהיר, אבל הם בתוך הבתים, הם לא יוצאים. הם מקווים שהמצב יעבור. תגידי, חזרתם לארץ מיד לבידוד, אבל מיד אחרי הבידוד, מה הדבר הראשון שעושים כשחוזרים אחרי תקופה כל כך ארוכה לארץ ישראל? מזמינים פלאפל. כמו ישראלי טיפוסי. פלאפל ושווארמה, זה הדבר הראשון שרצינו, והילדים שלי ביקשו בורקת. אז הם באמת זוכרים את ארץ ישראל. בכל אופן, אתם חזרתם ארצה, וטוב שכך. אנחנו חייבים לומר שאמרנו בתחילת התוכנית, תקופה לא פשוטה, אבל היא מביאה גם הרבה בשורה יחד איתה, וגם אנשים טובים כמוכם שמתעוררים וחוזרים לארץ ישראל. מרב קרול, תודה רבה. תודה לכם, תודה רבה. ואנחנו במגזין העולם היהודי כאן בערוץ 20, הפסקה קצרה לפרסומות ומיד שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, שבנו אליכם, אנחנו חוזרים אליך, זאב גרשינסקי, סמנכ"ל נפש בנפש. אתה יודע, החוויה הזו של העלייה לארץ, היא גם בעצם חוויה, כלומר חוויה שצריך לעבור אותה, נכון? אתם גם מלווים את האנשים שמגיעים לכאן, לא רק עד הרגע שהם מגיעים, אלא גם מהרגע, ובפרט אולי, מהרגע שהם מגיעים. כמה זמן דורש הליווי הזה? הליווי הזה הוא כמובן הרבה יותר צמוד מיום העלייה והלאה. אנחנו דואגים להתקשר לכל עולה. קודם כל, תזכרו, הם נכנסים לבידוד, הם יורדים מהמטוס, הם מקבלים את הבירוקרטיה הפשוטה הזאת בשדה התעופה הנטוס, ואחר כך הולכים לבידוד, אז אנחנו צריכים לדאוג שהם בבידוד והם בסדר בבידוד, כי הם הולכים לדירות והם נמצאים שם לבד. אז גם אנחנו בודקים איתם שהם בסדר שם, שיש להם את המצרכים הבסיסיים שהם יכולים להיכנס לשבת כמו שצריך. אנחנו לאורך השנה הראשונה בליווי מאוד מאוד צמוד, דהיינו שיחות פעם בחודש עם המשפחה, וכמובן יש לנו מוקד טלפוני שהוא מקבל את כל השיחות של העולים ואת כל הפניות לגבי בירוקרטיה, לגבי תעסוקה. צריך לזכור שבלי תעסוקה העולה לא יישאר פה, וזו התמקדות מאוד גדולה של הארגון. אנחנו יודעים לספר שכ-90% מבתי האב הם מוצאים עבודה תוך 6-9 חודשים מיום העלייה שלהם. אם אתה מחבר אותם למעסיקים, אם אתה נותן להם מנטורים בתחומים שלהם, ואם אתה פותח להם אפשרויות ומכין אותם, אז הם גם ידעו למצוא תעסוקה. במיוחד כשאתה מדבר על מקצועות חופשיים, על בעצם ניסיון בינלאומי, על האנגלית כשפה שהיא כמובן פותחת שערים פה בכל מיני תחומים. אז בתעסוקה, וכמו שאמרתי קודם, הם חייבים להרגיש מחוברים לחברה הישראלית. ולכן עבודה עם חברה למתנסים, ועם תנועות נוער, ועם כל מיני ארגונים ועם רשויות מקומיות, כדי לחבר אותם בסוף לקהילה המקומית. אבל צריך גם עוד דבר אחד. לפחות ככה זה אצל האמריקאים, הם מאוד מאוד מחוברים לתרבות שממנה הם באו. ולכן, 4 ביולי, ולכן, Thanksgiving,
וכל מיני נקודות ציון שהם אזרחים, ומאוד, הם מאוד מאוד מחוברים. זה משהו שנשאר איתם עדיין. נכון, ואנחנו ניתן להם את ההתכנסות הזאת, כדי לאכול את ההודו הזה, כי זה נורא נורא מחבר אותם, וזה נורא מעצים אותם. השילוב שבין הבניית הקהילה והחיבור לקהילה המקומית, זה מה שנותן את הליווי הנכון. אנחנו כאן בערוץ 20 גם ליווינו אתכם בשנה שעברה, בעלייה של חברים ארגון נפש בנפש, עולים דרך ארגון נפש בנפש. בואו נצפה בכתבה. שמחה גדולה הבוקר בנתב"ג עם נחיתתם של 242 עולים חדשים מצפון אמריקה. העולים הגיעו בטיסה מיוחדת של ארגון נפש בנפש בשיתוף עם משרד העלייה והקליטה, הסוכנות היהודית וקק"ל. It feels great. I've been here many times, but it's nothing like being here as a citizen, as an olah chadash, and to be here with my family. It's incredible. גיל העולה המבוגר ביותר בטיסה הוא 69, העולה הצעיר ביותר רק בין 28 ימים. בין העולים כ-100 ילדים ו-40 מתגייסים לצה"ל, שיהפכו בקרוב לחיילים בודדים. את הפרידה המרגשת מההורים עשו כבר בשדה התעופה JFK בניו יורק. לארץ כ-2,200 עולים חדשים מצפון אמריקה, כ-300 משפחות בסך הכל, ומדובר בתהליך לא פשוט בכלל. השפה החדשה, התרבות וגם הקשיים הבירוקרטיים. ממש מתרגש, גם לחוץ קצת, אבל אני יודע, כשאני יורד מהמטוס, זה יהיה מטורף. Sad for him, happy for us, sad for us. It's what he wants to do, and we can only hope that he does really well, which we're sure he will. But we're going to miss him. He's our only child. We're very, very proud of him. He's made us proud all of his life. And we wish him all the best. We love him. בין העולים על הטיסה הבוקר הייתה ביתו של מייקל מילר, מנכ"ל הארגון היהודי-אמריקאי JCRC, שפועל לחזק את הקשר בין יהודי אמריקה לישראל. In 2012, I had the tremendous opportunity to be in Israel to greet my brother-in-law and sister-in-law and friends when they made Aliyah. I wrote on the back of my t-shirt, Future Olah, in 2012. The time is now, the future is now. Of course, emotionally, it's going to be challenging since I spend most of my time in the United States and a good part of my time in Israel. But on the other hand, I'm going to be on the plane and celebrate with them as they land. And as the Chama said, Israel is so much a part of our lives. So we're very proud of what Nechama is doing. לכל אחד מהעולים סיפור שונה, אבל אצל כולם המסר אחיד וברור. אנחנו חוזרים הביתה. Aliyah, Israel, it's been a word that's been in our family for years and years and years. It's been a part of our lives for years and years and years. And we're very fortunate that my father has taken us to Israel many times, giving us the opportunity to explore different areas, different cities, different lives. And it's been a blessing. Ken. נפש בנפש עולים לישראל, ואנחנו רואים את השמחה הגדולה הזה, ורואים את ההתרגשות. זה מרגש כל פעם מחדש, לא משנה כמה פעמים אתה חווה את זה. ואנחנו צפויים לכזה גל של עלייה מסיבית, כלומר, אנחנו מטוס שלם עם זה, או שזה הפעם בצל הקורונה הולך להיות קצת שונה? קודם רואים הרבה שמחה, הרבה אנשים שבאים לקבל את פניהם של העולים. אז כמו שאמרנו קודם, העולים נדרשים להיכנס לבידוד מיד עם ההגעה שלהם. ובעקבות ההנחיה הזאת והשמירה על הבריאות של כולנו ושלהם כמובן, אנחנו לא נראה את התמונות האלה הקיץ של המטוס הגדול, אבל כן יש לנו קבוצות של 50 עולים ב-14 טיסות של אל על בשבועות הקרובים, ואנחנו מנסים לתת להם כמה שיותר את הטעימה של החוויה הזאת. זה לא יהיה אותו דבר. אולי תראו להם את הסרטונים האלה, יכול להיות שזה יגרום להם להבין. אנחנו מתכננים כבר לשנה הבאה. אני רק רוצה להגיד שבסופו של דבר, שוב, ההתעניינות היא פה. כן. סתומה עלינו להפוך אותה לעלייה אמיתית, שבקיץ הבא, כשנוכל כולנו להביא מטוסים, זה לא יהיה אחד, זה יהיה חמישה.
ומהניסיון שלך, יהודית ינקלביץ', כשליחת עלייה, כמי שחזרה להביא עוד ועוד יהודים, מה התפקיד, או מה יכול להיות התפקיד של האזרחים, שלנו, של מי שרוצה בעולים האלה להגיע, לא של הארגונים הגדולים, איך אנחנו יכולים להקל, אולי גם לגרום לכך שהעלייה הזאת תהיה עלייה מבורכת, שתיקלט בצורה הכי טובה שאפשר? לחבק. לחבק, ועבדתי הרבה שנים בהנחיה של מתנדבים שעובדים עם עולים חדשים. אז חלק מהדברים שהסברתי באותם סדנאות בעצם שהעברתי, זה הרצון, גם זאב דיבר על הדבר הזה, הרצון להתקרב גם לצד השני, לתת לעולים החדשים האלה לכבד את התרבות שממנה הם באו. כמו שאתם חוגגים את החגים, עוזרים להם לחגוג את החגים שלהם, גם אנחנו תמיד הנחינו את העולים, את הישראלים שעוסקים בעלייה, לא לזלזל בתרבות שהייתה, ואפילו הייתי מלמדת טיפה רוסית. הייתי מלמדת כדי שהישראלי ידע להגיד כמה מילים, כי זה פותח, פשוט פותח שערים, פותח לבבות, ברגע שהעולה מרגיש שהצד השני לא בא ורק אומר, תכיר את התרבות הישראלית, ונורא חשוב להיות יהודי וציוני, אלא יבוא ויגיד, אני יודע מאיפה באת, אני מעריך את מה שעברת, אני יודע, אני מכיר קצת, כל מיני סממנים, אפילו מאכלים. הרבה פעמים הייתי אומרת שמי שעושה מסיבה שמשתתפים בעולים חדשים, להכניס לא רק חומוס ופלאפל, אלא להכניס איזשהו מאכל שיגרום לאותו עולה חדש, קצת הרגשה של בית. להזכיר לו מאיפה הוא הגיע. להזכיר לו. אחד הטיולים המוצלחים ביותר שהיו, כשלפני הרבה מאוד שנים הייתי רכזת עולים חדשים באוניברסיטת בר אילן, מטעם מינהל הסטודנטים, הייתי לוקחת עולים חדשים לקטיף של פירות יער ברמת הגולן. זאת הייתה חוויה שהם פשוט הודו לי כל כך הרבה על הדבר הזה, כי זה נוגע בנימים של נוסטלגיה. הזכיר להם מצד אחד ארץ המוצא. כן, ואני חושבת שאין בזה שום פסול. צריך לתת להם את ההרגשה של, כן, פה זה הבית שבחרת לחיות בו, ואנחנו יודעים שיש לך עבר ולא צריך למחוק אותו. אפשר לכבד אותו, אפשר לחיות בשילוב של שני הדברים פה. ועד עצם היום הזה, אני 39 שנים בארץ, ועד עצם היום הזה אני אוהבת מיץ עגבניות, אני אוהבת קוויאר, ואני אוהבת לעשות קטיף פירות יער, כי זה משהו, זה בברית. והילדים שלך? הילדים שלי מחולקים. חלק אוהבים מיץ עגבניות, חלק אוהבים פירות יער. הם פחות... בעלך הוא כבר ישראלי לכל דבר ועניין. כי התחתנתי עם ישראלי, הוא ישראלי, הוא לא משם. התחתנתי עם בחור ישראלי, ולכן הבית הוא מעורב. ולכן גם היה לי קשה להכניס מאכלים רוסים הביתה. כן, יש גבול לכל דבר. יש גבול לכל דבר. למרות שלא התחתנתי עם קיצוניות כלשהי. התחתנתי עם בחור אשכנזי, בלונדין עם עיניים כחולות, שהאמת היא שתמיד חושבים שהוא הרוסי בבית. אבל מאכלים רוסים לא הצלחתי להכניס הביתה. ולכן אני בעצם, בחיק המשפחה הגרעינית שלי, זאת אומרת, הסבא והסבתא והאימא והאבא שלי, עדיין יש את החמוצים והדברים האלה שאנחנו אוכלים. ואת ממשיכה לבטא את הדברים האלה באמצעות המופעים שלך. הקמנו את המופע הזה, הרמנו אותו ביחד עם עידו, עם בעלי היקר, הרמנו את המופע הזה, והילדים שבאמת מנגנים ושרים שם, שהם ישראלים לגמרי, אבל הם חיים את הסיפור הזה, מכיוון ש... לכולנו חשוב להעביר את התקופה הזאת שלא מכירים אותה בארץ היום. ואני מדברת על התקופה של, ואני מזכירה את האנשים האלה, שכולם מכירים את השמות של יולי אדלשטיין, וכולנו מכירים את השם אנטולי שרנסקי. אני מדברת על אותה תקופה. אני גדלתי באותה תקופה שם, בחבר המדינות. ומן הסתם שמה שעברת אז, עוברים עכשיו עולים חדשים של היום. העולים החדשים עוברים את זה היום כחוויות של קושי שהישראלי שעובר, כן, איזושהי הכשרה והכנה עוזר לעולים האלה להיקלט. ומצד שני, אנחנו היום עובדים הרבה יותר עם עולים החדשים בשביל להסביר להם את הפערים הבין תרבותיים. מה שאני הייתי צריכה ללמוד בעצמי, מה שעברתי כלעג על ידי הישראלים, אני מאוד מאוד מנסה לתת לישראלים את הכלי של להכיר את העולה החדש, כן, בהומור. ולעשות הנה, ראיתם... את זה בצורה הנכונה. נכון, ולעשות את זה בצורה הנכונה כדי שהקליטה שלהם תהיה קלה יותר. בהחלט. ונכונה יותר. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה נוספת של פרסומות. שבנו אליכם מגזין העולם היהודי בערוץ 20. אנחנו רוצים עכשיו לפנות עדיין בניחוחות של ג' תמוז,
יום הילולתו של רבי מנחם מנדל שניאורסון, הרבי מלובביץ', לשמוע קצת על העלייה לארץ מהכיוון הזה של חב"ד. אנחנו רוצים לומר שלום באמצעות הזום לרב מנחם גלויברמן, שלום לך. יעקב גלויברמן, שלום לך רבי יעקב. שלום וברכה לך ולכל הצופים. ספר לנו בבקשה על הימים ההם בזמן הזה, על עלייה לארץ. אתה היית גם כן שותף, בוא נאמר, לגלי עלייה בשנים עברו, שהיו בעיקר והרבה בעידודו של הרבי מלובביץ'. אנחנו נתחיל אולי מהסוף ונחזור אחורה. מדברים היום הרבה על ציונות, ולצערי ולשמחתי הרבה לא יודעים שבעצם הציונות האמיתית הייתה בעלייה של הבעל שם טוב, שנתן הוראה לעלות לכל החסידים כדי להתיישב בארץ. הרבי מלובביץ' הרי הוא דאג ליישב, לעבוד את התושבים פה בארץ בחסידי חב"ד, הקמת של שכונת חב"ד בלוד ליד תחנת הרכבת בשנת 49, לפני כן במקביל בכפר חב"ד 1949 על ידי הרבי הקודם שנשלחו שם חסידי חב"ד כדי להקים את כפר חב"ד שאז הייתה נקראת צפריה, וגם כן היה בשנת 1969 כאשר קריית מלאכי הייתה עיירה קטנה, הרבי הקים שם את השיקום נקראת נחלת הר חב"ד, וגם שכונת חב"ד צמודה לרכבת התרחבה מאוד חזק, שכיום מ-70 משפחות זה הגיע כבר ל-2,000 משפחות בעיר לוד, גם ככה בכפר חב"ד. ככה הייתה עלייה גם כן ב-1976-7 אני זוכר גם כן בצפת. הרבי שלח שליחי הרבי שלוחים לעיר צפת כשהייתה שוממה במשך שנים רבות רבות, וברוך השם היום פרחה המקום הזה וזה הגיע כבר גם כן למעלה מ-1,000 משפחות. אז התחלנו מהרבי מלובביץ' שזה היום ג' בתמוז, שזה יום משמעותי ביותר בעולם היהודי ובפרט לחסידי חב"ד, שזה בעצם החזון והפועל של הרבי שהקים מפעלים ושלוחים בכל העולם, לא רק בארץ ישראל, אבל נתייחס לארץ ישראל כמו שדיברנו. ארץ ישראל עוד בשנת של הבעל שם טוב, זאת אומרת בשנת 1747 שהייתה גל העלייה הראשונה של חסידים לארץ ישראל, באותם השנים היו 6,000 יהודים בכל ארץ ישראל. הבעל שם טוב לא ויתר ושלח ליישב את ארץ ישראל הקדושה. ב-1977 זה היה תלמידי המגיד, אנחנו מדברים בויטפס, תלמידי המגיד, הוא היה תלמיד של הבעל שם טוב. אז התחילה גל עלייה, ואחרי תלמידי המגיד ממזריץ', ביניהם הדמור הראשון לחסידי חב"ד, הדמור הזקן, שבוודאי אתם זוכרים, יש יותר כסתי יום שחרורו ממאסרו, והתיישבו בארץ ישראל. ישבו קודם כל בצפת, וככה המשיכו לטבריה, ועברו לירושלים ולחברון. זאת הייתה הציונות האמיתית אז. לא פעם אני שומע בתקשורת ציונים, חב"ד, כן ציונים, לא ציונים. הציונות האמיתית, ובאמת זה לא רק הדגל, הציונות האמיתית זה לבוא וליישב את ארץ ישראל. אמנם הייתה גל העלייה הראשונה, בעלייה הראשונה, למעלה מ-100 שנה גם, אבל הם לא מבינים שאתה בעצם את ארץ ישראל השלמה, את העלייה לארץ ישראל, גלי עלייה, התחילו באותם השנים על ידי הבעל שם טוב ששלח את חסידיו לארץ. צריך להבין דבר אחד, ושציינתי, 6,000 יהודי גרו אז בארץ. וכיום, גם בעלייה שדיברה מקודם עד הדוברות על נושא של העלייה, חסידי חב"ד נמצאו ברוסיה בכל המקומות בתנאים של סטלין, בתנאים הקשים ביותר, כמה חסידים גלו לכל מיני מקומות וכמה נרצחו על ידי סטלין, במסירות נפש היה של חב"ד כדי להחזיק את העלייה שם, ובעצם שלחו אותם לארץ ישראל כבר כיהודים. היסוד היהודי קיבלו אותם החסידים שעבדו מאוד קשה בקרב כל הקהילות הרוסיות. דרך אגב, לציין גם ג' תמוז, זה יום מיוחד, כי זה יום השחרור של הרבי הקודם, שגם נאסר ברוסיה. כל דבר היה עם הדמור הזקן. וצריך להבין שהעלייה הזאת גרמה להרבה הרבה הרבה דברים טובים. אתה רואה שבשנות ה-70 הייתה גם עלייה מאוד גדולה
מרוסיה, מברית המועצת אז, באו לארץ המון המון, ולא ידעו מה לעשות איתם, מי קלט אותם? הרבי מלובביץ' אמר להקים בקריית מלאכי כדי לקלוט את העולים, להפות את שכונת חב"ד בלוד כדי לקבל את הגרוזינים ואת המרוקאים ואת העלייה מרוסיה. חב"ד גם פעלה במרוקו, חב"ד פעלה בטוניס. הרבי שלח להדליק את היהדות באותם הקהילות, וכך זה גרם שהם יעלו חזרה לארץ ישראל. זה לא רק משרד עלייה והקליטה, זה היה עלייה אמיתית. אבל רציתי לספר סיפור די מעניין. אתה יודע מי היה שר העלייה הראשונה במדינת ישראל? נו, תגיד לי מי. קראו לו אליהו דוקין. בממשלת בגין הוא היה חותם העשירי במגילת העצמאות. תסתכלו, עד היום כתוב אליהו דוקין. מי זאת הייתה אשתו? אשתו הייתה נכדה לצאצאה מאדמו"ר הזקן, קראו לה סטרנגה. היא הייתה, והרבי מלובביץ' היה לו קשר מאוד חזק איתה כל השנים, התכתבויות ביניהם, היא הכירה אותו, הוא היה מבית מסנגדי, והיא הייתה מבית חסידי, והם הכירו ברוסיה, הם עלו לארץ. בגוריו מינה אותו שר העלייה בארץ, בשנת היהודית, או עד לפני זה, לפני 49, הוא היה בסוכנות היהודית, והוא בעצם קיבל הוראה מבן גוריון כדי לנסוע לחוץ לארץ, הגיע לצרפת אז, כדי לראות מה קורה באמת, מה היה בעצם במלחמת השואה, מה היה שם. והוא הגיע לשם והוא נדהם, הוא היה באלם. הוא בעצם בא ודיווח לבן גוריון שצריכים לעשות גל עלייה מאוד גדול, לכן גם אז הוקמה הסוכנות היהודית, כדי להעלות את כל היהודים לארץ ישראל. מדברים איתך בשנות 45, 6, 7, אבל עוד לפני כן. אבל מיד אחרי המלחמה הוא ראה שם מעשים זוועות, עד שהוא נשלח על ידי בן גוריון, כפי שציינתי, לגנרל אייזנהאואר, והוא הלביש עליו מדים, ואת המדים הזה נתן לו ג'יפ, הוא אמר לו, סע ישר לבונקר של היטלר. את זה סיפר לי הנכד. הנכד שלו, שהוא היום אחד מהמנכ"לים הגדולות בארץ, הוא סיפר לי שהוא נכנס לבונקר של היטלר, והוא ראה את כל הניירת, שם הרי מי שיודע, הגרמנים מאוד מסודרים לצערנו הרב, והוא גילה את המעשה הזוועה של השואה. אבל והוא שם נשאר כדי להעלות היהודים לארץ. שם הוא מצא שני ספרים. ספר אחד, שזה היה גימורת, תלמוד בבלי, פסחים, וספר אחד, זה היה הרמב״ם. במקלט, הבונקר של היטלר. הוא הביא את זה לבן גוריון, בן גוריון העניק אחד, ספר אחד, את הפסחים, תלמוד בבלי, הוא העניק את זה לרב הראשי לישראל, סבו של יושב ראש הנהלת הסוכנות, יצחק הרצוג, שהוא נקרא על שמו, ואת הספר השני העניק לנשיא ויצמן, הנשיא הראשון. והוא באמת עסק הרבה מאוד מאוד בעלייה מחבר העמים, מכל המקומות, מפולניה, כל המקומות, הוא דאג שעלו לארץ ישראל, אז הייתה שנת עליות מאוד מאוד לא פשוטות, שנות ה-50, שנות ה-60. כן, זה היה בעצם, בעצם חב"ד, חב"ד הטביע את חותמה בארץ ישראל, בכל מקום ומקום. ובעצם העלייה הזאת, אנחנו יודעים שלאורך הדורות היו הרבה עליות בעידודם ובדחיפתם של גדולי ישראל בדורות הקודמים. אחד מגדולי ישראל בדור שלנו, הרבי מלובביץ' כמובן, ששלח הרבה מאוד יהודים לארץ ישראל. מקצת מהדברים אתה הבאת לנו כעת, הרב יעקב גלויברמן, תודה רבה לך על הדברים. ואנחנו עדיין עם ג' תמוז איתנו, ונתפלל כולנו שזכותו של הרבי תעמוד לכל עם ישראל. תודה רבה, הרב יעקב גלויברמן. תודה רבה, ובשורות טובות שנמשיך לעלות לארץ ישראל לקראת ביאת משיח צדקנו. אמן, תודה. ואנחנו חותמים כאן את המגזין שלנו, מגזין העולם היהודי. נודה לכם שהייתם איתנו כאן באולפן. זאב גרשינסקי, תודה רבה. סמנכ"ל נפש בנפש, נאחל לכם שתמשיכו להביא עוד ועוד יהודים. עובדים קשה. בוודאי בתקופה המאתגרת הזו. ותודה רבה גם לך, יהודית ינקלביץ', שהיית איתנו. תמשיכי לעשות חיל ולהביא עוד יהודים, להכיר בכך שכמה חשוב לכבד את העולים ולהביא אותם לקליטה נוחה בארץ ישראל. אמן. תודה רבה.
ותודה רבה לכם, הצופים בבית שהייתם עמנו, אתם מוזמנים להיות איתנו בשבוע הבא עם מגזין נוסף של העולם היהודי. נאחל לכולכם המשך שבוע טוב ומבורך.